שלום וברכה, מסכת עירובין, דף פ"ט, אנחנו מתחילים בשורה הרביעית מלמטה בדף פ"ח עמוד ב'. ציטוט מהמשנה, וכן שתי דיוטות זו כנגד זו, דהיינו באופן הבא, יש לנו דיוטה אחת שעשתה עוקה, יש לנו את החצר המשותף פתחות מארבע אמות, ויש לנו את הדיוטה השנייה שאין לה עוקה, ואמרה המשנה שהדיוטה שיש לה עוקה יכולה להשתמש בה ולשפוך מים, ולעומת זה הדיוטה שלא עשתה עוקה לא יכולה להשתמש בעוקה של השניים, הם לא יכולים לשפוך מים. על זה אומר רבא, אמר רבא, אפילו ערבו, מסביר רשי, אפילו ערבו שתי העליות, ואז אין חשש שאם תתיר לבני הדיוטה שיש להם את העוקה להשתמש, אולי יבואו השניים ויוציאו כלים מהבתים, ויורידו אותם דרך החצר עד שפת העוקה ברגליהם, והם מטלטלים בחצר לא מעורבת. אומר הרבא, אפילו אם הם ערבו, אפילו אחי, אסור. אמר אביי, מה איתה, מה ההיגיון בדברי רבא? אילם, האם תאמר משום נפישא דמאיה, אם זה בגלל שיש כאן ארבע שאים לשני בתים, ולעומת זה רק עוקה אחת, ולכן אולי זה לא יכיל את זה, והתניא והרשנינו, אחת לי עוקה, ואחת לי גיסטרה, בריכה וערבה, כל הדברים האלה זה כל מיני סוגי כלים, רש"י אומר גיסטרה זה כלי חרס שנסדק, ושמים אותו שם לקבל את המים, או בריכה זה חריץ רחב, כי אין הביבר שעושים לדגים, ערבה זה אפילו ממש ספינה קטנה, או סוג של גיגית, אז כל הדברים האלה, אף על פי שהתמלאו מים מערב שבת, מותר ששופכים לתוכה מים בשבת, והמים יוצאים הלאה לרשות הרבים. אז ודאי שהטעם זה לא בגלל שנפיש המיה, בגלל שיש הרבה מים, אלא, לכן בהכרח דברי רבא כנראה לא נאמרו נכון, אלא אי איתמר, הכי איתמר, ככה צריך לומר את דברי רבא, אמר רבא, הפכנו דף, לא שנו אלא שלא ערבו, אבל ערבו מותרין. כי כשהם לא ערבו, אז באמת יש את החשש שאלה שלא ערבו יורידו את זה בלי ערו ויבואו לשפוך, אבל אם הם ערבו הם יהיו מותרים. וכך אומרת הגמרא, וכי לא ירבו, מה איתה, מה לא, למה אסור להם? אמר רבא שהיא גזרה דילמאתי לאפוקי מני, יש גזרה שאולי הם יבואו להוציא את הכלים משלהם, מהבתים, להתם, לחצר, ובלי עירוב זה יהיה אסור. בשעה טובה סיימנו פרק שמיני, ומיד מתחילים פרק תשיעי. אומרת המשנה, כל גגות העיר רשות אחת, ובלבד שלא יהיה גג גבוה יוד או נמוך יוד. עד פה דברי רבי מאיר. לפי רבי מאיר, כל הגגות מהווים רשות אחת, כל זמן שבין גג לגג, המחיצות הן נמוכות מעשרה תפחים, סליחה. וחכמים אומרים, כל אחד ואחד רשות בפני עצמו. מסביר רש"י, וחכמים אומרים, כל אחד ואחד רשות לעצמו, ולכן אם לא ערבו הדיורים שלמטה, אסור לטלטל מזה לזה, מגג לגג. דהיינו, לפי חכמים, אפילו אם אין גג לגג זה פחות מעשרה תפחים, יהיה אסור להעביר בדיוק כמו שאסור להעביר בבתים שנמצאים למטה. רבי שמעון אומר, אחד גגות ואחד חצרות ואחד קרפפות, רשות אחת הם לכלים ששבטו לתוכן, אבל הם לא רשות אחת, לא לכלים ששבטו בתוך הבית. אומר רש"י שרבי שמעון מקל מכולם ואמר שחצרות וגגות וקרפפות שאינם יותר מבית צעתיים, הועיל וכולם אין תשמישה מיוחד ותדיר, לכן רשות אחת הם, ומטלטלים מזה לזה, דהיינו אפילו מחצר של רבים לחצר רבים בלא עירוב. ורבי שמעון אין לו את מה שאמרנו שעירובי חצרות, אלא משום היתר כלי הבית, דהיינו עירובי חצרות עושים אך ורק כדי להוציא מהבית לחציר, ולכן כלים ששבטו באחד מהרשויות האלה מותר להוציא אותו מרשות לרשות, אבל לא לכלים ששבטו בתוך הבית והביאו אותם לחצר על ידי העירוב של בני החצר, כלים כאלה אסור להוציאה מחצרו לחצר אחרת אם לא עירבו שתי החצרות יחד. דהיינו לפי רבי שמעון, לא משנה מה גובה המחיצות בין הגגות, בין הגג לבין החצר עצמה, מותר להעביר כל הדברים האלה, הם נחשבים רשות אחת, ויהיה מותר גם לקרפף, גם לחצר, גם בין הגגות עצמם, להעביר כלים, כמובן לא מדובר על כלים שהוצאת מתוך הבית לחצר, כמו שראינו ברש"י. אומרת הגמרא, יטיב אביי ברבין ורבי חנינא ברבין, הם יושבים, ויטיב אביי גבאיו, ויושב שם אביי, ויתווה וכאמרי, יושבים ואומרים, בישלמה רבנן, אני מבין את שיטת חכמים, כי הם סברי, הם אומרים, כשם שדיורים חלוקים למטה, כך דיורים חלוקים למעלה. וכמו שלמטה אסור בלי עירוב, גם למעלה אסור על הגג. אלא רבי מאיר, מייקה סבר, מה הסברה של רבי מאיר? הרי איקה סבר, אם הוא אומר כשם שדיורים חלוקים למטה, כך דיורים חלוקים למעלה, אז המאי, הרי רשות אחת הם.
אם הדיורים למטה הם מחלקים גם את הגגות, אז למה הוא מתיר? למה הוא אומר שרשות אחת הם? ומצד שני, ואי כסבר, אין חלוקים, דקול למעלה מיוד רשות אחת היא, אז אם ככה אפילו גג גבוה 10 ונמוך 10 נמי. כל מקום שאתה מוצא שתי רשויות שעומדת כל אחת לבדה והם רשות אחת, זאת אומרת הסוג שלהם, שם אחת להם, לדוגמה שתיהם רשות היחיד, למשל כגון עמוד שהוא גבוה 10 בחצר, אז החצר רשות היחיד והעמוד הוא רשות היחיד, אבל בכל זאת אסור לכתף עליו מהחצר. למה? אף על פי שרשות חצר עולה עד לרקיע והיית אומר שזה בעצם אותו דבר, כי יש גזרה משום תל שהוא גבוה 10 תפחים ברשות הרבים והוא עצמו ודאי רשות היחיד, אז שאנשים לא יבואו להתבלבל ולא ליטי שלא יבואו לכיתוף ילי ברשות הרבים. אז אם ככה, גם ההבחנה שרבי מאיר עושה בגגות, החנמי גם היא גזרה משומטת ברשות הרבים. אומרת הגברה, סבור מינה, דהיינו, חשבו אביי ברבין ורבי חנינה ברבין, שאפילו במכתשת ואפילו גיגית, שהם כמו עמוד, שהם גבוה 10 ורחב 4, אבל הם דברים שמטלטלים, שגם על זה יש גזרה. אמר להו אביי, אביי מתקן אותם, הכי אמר מר, ככה הוא אמר, לא אמר רבי מאיר, אלא עמוד ועמת הריחיים. למה דווקא אלה? הועיל ואדם קובע להם מקום. והועיל ואדם קובע להם מקום, אומר רשי, הם דומים לתל, ובזה שייך את הגזרה. לגבי עמת הריחיים, רשי אומר שזה כל בניין העמדת הריחיים, מקום מושבן, קרי לעמת הריחיים. יש מחקר שאומר שהעמות שהן היו משתמשות, זה עמות הריחיים, היו מה שנקרא ריחיים פומפאיות, אז הנה צילום פה מפומפאי, זה עמת הריחיים, וזה מקום המושב שלהם. כן? ועל זה יושבת הריחיים עצמה, והיו דרך החורים האלה מסובבים את זה על ידי חמור, למעלה שמים את הגרעינים, ואז למטה הם היו נשפחים אחרי שהם היו נקטשים. אז זה נקרא העמוד של עמת הריחיים. שואלת הגמרא, והרי כותל שבין שתי חצרות, שהוא ודאי דבר קבוע, ובכל זאת, ואמר רב יהודה, כשתמצא לומר לדברי רבי מאיר, שגגים רשות לעצמם חצרות, רשות לעצמם קרפפות, רשות לעצמם, ככה אמר רב יהודה. מסביר רשי, כשתמצא לומר, הכוונה כשתדקדק בדבריהם, תמצא לומר שמה? שהחצרות הם רשות לעצמם ומטלטלים מחצר של רבים לחצר של רבים בלי עירוב. וכן של יחיד, דכי היחיד אמר רבי מאיר, שמה שהתכוון רבים לעיר להגיד, גגות רשות אחת הם, אנחנו שומעים מזה שהחצרות נמי רשות אחת, שהרי אין תשמישה מיוחד כבתים, אז הם דומים לגגים. אבל מגג לחצר, לא כדקטני, ובלבד שלא יהיה גג גבוה חברו יוד, וכל שכן מגג לחצר. אז מותר לטלטל מחצר לחצר, ואומרת הגמרא, באיזה אופן מטלטלים מחצר לחצר? מי לאו דשארי לטלטולי דרך כותל. כנראה שמטלטלים, כן? אומר רשי, הדאמרינן חצרות רשות לעצמם, הכוונה ששארי לטלטולי דרך הכותל של ביניהם, ולא גזר משום תל. אנחנו לא אומרים שהכותל הזה הוא דומה לתל ברשות הרבים ונגזור שאסור להעביר דרכו. אלמה, אז אם ככה תאמר, גם גג גבוה ונמוך, טעם האחרינה הוא, יש טעם אחר. ולא כמו שהבאי רצה לומר, שגם בגגות זה גזרה משום תל ברשות הרבים. עונה הגמרא, אמר רב הונה בר יהודה, אמר רב ששת, לא, להכניס ולהוציא דרך פתחים. והיינו, מה שאמר פה רב יהודה, את הדיוק בדברי רבי מאיר, הוא התכוון שמעבירים מחצר לחצר דרך פתחים ולא דרך כותל, כי באמת דרך כותל שייך לגזור, כמו שהסביר אביי, בדיוק את אותה גזרה ששייכת בין גגות בגבעים שונים. ציטוט מהמשנה, וחכמים אומרים, כל אחד ואחד רשות בפני עצמו. איתמר, פתיחה למחלוקת המוראים. רב אמר, אין מטלטלים בו אלא בדלת אמות. דהיינו, בכל גג מותר רק דלת אמות. לעומת זאת, שמואל אמר, מותר לטלטל בכולו. מסביר רשי, אלא בדלת אמות, דכיוון דלרבנן כל אחד. דהיינו, כל גג הוא רשות לעצמו. והגגות האלה הם פרוצים זה לזה, לכן הם מוסרים זה על זה. למה? כי זה כמו רשות פרוצה במלואה למקום האסור לה, כן? לרשות אחרת שלא ירווה איתה. לעומת זאת, שמואל אומר מותר לטלטל בכלו, למה? שמחיצות המבדילות מלמטה, שהן באות מהדיורים, אנחנו אמרינן, גוד עסקינו למעלה, אנחנו מסתכלים עליהן כמחיצות וירטואליות כלפי מעלה, והן מפרידות בין הרשויות השונות, ולכן מותר לטלטל בכל גג בלי הגבלה של דלת אמות.
מדייקת הגמרא את המחלוקת. במחיצות הניכרות דכולי אלמא לא פליגי. מחיצות הניכרות, הכוונה כאשר הבתים מופרדים זה את זה, ואז גם לפי רב אנחנו אומרים גוד אסיק. אנחנו מתייחסים לדופן שמגיעה מלמטה שבאופן וירטואלי היא עולה כלפי מעלה. אז גם לפי רב יהיה מותר לטלטל בכל הגג במציאות כזאת. כי פליגי מתי נחלקו? במחיצות שאינם ניכרות. כאשר הגגות מחוברים ואנחנו לא אומרים גודסית לפי רב. רב אמר אין מטלטלין בו אלא בדלת אמות. למה? כי הוא לא אמר גודסיק מחיצתה. לא אומרים תעלה את המחיצה כלפי מעלה באופן וירטואלי. ושמואל אמר מותר לטלטל בכולו. למה? כי הוא כן אמר גודסיק מחיצתה. שואלת הגמרא, תנן שנינו במשנה שלנו וחכמים אומרים כל אחד ואחד הפכנו דף רשות לעצמו, אומר רש"י, אם זה רשות לעצמו, מבינה הגמרא, כסל כדעתך שכל אחד יטלטל בגגו, דהיינו בכל גגו, אז בישלמה לשמואל ניחא, כן, לפי שמואל זה באמת הפירוש מסתדר, אלא לרב קשיא, כי לא משמע שמוגבל לטלטל רק דלת אמות, עונה הגמרא, אמרי ברב משמי דרב, שלא יטלטל, מה הכוונה? שלא יטלטל שתי עמות בגג זה ושתי עמות בגג זה, אבל בגג עצמו הדיוק הוא מותר לטלטל עד 4 עמות, ולא תדייק שמותר לטלטל בכל הגג כמה שאתה רוצה. שואלת הגמרא, והאמר רבי אלעזר, כי אבינן בבבל, כשעשיתי טיול לבבל, הווה אמרינן בי רב משמי דרב, אמרו אין מטלטלין בו אלא בדלת עמות. ככה אמרו התלמידים בבית המדרש של רב. לעומת זאת, הני דבי שמואל ותלמידים בבית המדרש של שמואל טענו, הם שנו, אין להם אלא גגן. מסביר רש"י, והני דבי שמואל, הם היה להם התמתנית בידיו, הם הביאו משנה, דמות ומינה טיובתא, מזה הם הקשו קושייה קשה לאותם תלמידים של בי רב. כי להם היה כתוב, אין להם לכל אחד ואחד אלא גגו, ומשמע דלא יטלטל אלא בגגו. זאת אומרת, בגגו יטלטלו, אז מותר לטלטל בגגו, כן? בואו נראה את זה גם בגמרא. מאי, אין להם אלא גגן, לאו דשארו לטלטולי בכולם, מותר לטלטל בכל הגג שלו. אומרת הגמרא, ומי אלימה, מי מתניתין, מה אתה מקשה? האם הברייתא שאתה מביא היא יותר חזקה מאשר המשנה שלנו? וכמו שאת המשנה שלנו, וקימנה, העמדנו, שמה הכוונה בגג, שלא יטלטל שתי עמות בגג זה ושתי עמות בגג זה, אלא רק 4 עמות בגג שלו, אז החנמי, גם את הברייתא אנחנו יכולים להעמיד שתי עמות בגג זה ושתי עמות בגג זה, זה שאסור, ובגג שלו מותר 4 עמות. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, לא שמיע לי השמעתה. מסביר רש"י, לא שמיע לי השמעתה, הוא מתייחס לדברי שמואל, שאמר, גוד אסיק במחיצות שאין ניכרות. כן, עם הבתים מחוברים, אמרנו בשם שמואל, שאנחנו אומרים גוד אסיק. על זה אומר רב יוסף, לא שמעתי את זה. כמו שאנחנו יודעים, רב יוסף חלה ושכח תלמודו, אז אביי מזכיר לו. אמר לאביי, את אמרת ניאלן, אתה אמרת לנו את זה, ואהה אמרת ניאלן, ועל ההלכה הבאה אמרת לנו. שמה? וזו משנה בדף צדיק ב' בהמשך, גג גדול הסמוך לקטן, דהיינו לגג קטן, הגדול מותר והקטן אסור. מסביר רש"י, גג גדול סמוך לקטן, דהיינו הגג הגדול עודף עליו לשני הכיוונים, לכאן ולכאן, באופן הבא, גג קטן שמוצמד לגג גדול. מסביר רש"י, הגדול מותר לטלטל בו, דהיינו הדיורים שבו, ואפילו לרב זה יהיה מותר. למה? כי המחיצות של הקטן שישנם בעודפו לכאן ולכאן, הן נחשבות מחיצות הנקירות הם, ולכן גוד עסקינו ואיתלו גפופי. אם נסתכל במבט מלמעלה, אנחנו נראה שאיפה שהמחיצות עודפות, אנחנו בעצם מסתכלים שכאילו לחצר הגדולה יש בעצם חצר עם פתח לכיוון הגג הקטן. לעומת זה, הגג הקטן פתוח במלואו לגג הגדול, ולכן אין לו בעצם בכלל מחיצה פה. אז הפרצה שכנגד הקטן היא פתח לגדול, והקטן לא אוסר עליו, כי זה כמו שתי חצרות שיש פתח ביניהם, אבל הקטן שלגביו הווה מילואו, כן, כל הכותל במלואו פרוץ, אז זה לא פתח, ולכן אסרי עליו בני הגדול. ואומר אביי, ואמרת לנו, אתה רב יוסף אמרת לנו על זה, אמר רב יהודה אמר שמואל, שלא שנו אלא כשיש דיורים על זה ודיורים על זה, דהב ילי הדה קטן מחיצה נדרסת. מסביר רש"י, כשיש דיורים על זה ועל זה, ואז אנשים עוברים כל שעה מזה, מהגג הגדול לגג הקטן והפוך, אז במצב כזה, ליקה לממר גוד אסיק במחיצה התחתונה שביניהם, מפני שנדרסת.
אם אנשים כל הזמן הולכים פה, אנחנו לא יכולים להגיד שהקו המקווקו הזה, שהוא נקודת החיבור בין הגג הקטן לגג הגדול, אני לא יכול להגיד עליו גוד אסיק מחיצתה, כי בזה שאנשים הולכים, הם בעצם אומרים, אין פה שום מחיצה. אז במקרה כזה, באמת, הגג הקטן אין לו מחיצה, ולכן יהיה אסור לו לטלטל, ולעומת זה לגג הגדול זה כמו פתח, וכן יהיה מותר. אבל אין דיורים על זה ועל זה, אז שניהם מותרים. למה? כי במצב שאין דיורים, אמרינם בגוד אסיק, ומותר אף הקטן. אז מה המסקנה לענייננו? על מה תאמר? אף במחיצה שאינה ניכרת, איתלה לשמואל גוד אסיק. כי אי לאו דה מחוברים מהם, אין דריסה מזה לזה. בהכרח אומר רשי, מדובר במחיצה שאינה ניכרת, כי אנחנו אומרים שיש מעבר מפה לפה, ואנחנו אומרים שכשאין בפועל מעבר, אנחנו אומרים שיש פה מחיצה. אז אם ככה, גם במצב של בתים צמודים, דהיינו מחיצה שלא ניכרת, אנחנו כן אומרים גוד אסיק מחיצת לשיטת שמואל. עד לפה מה שאביי אומר לרב יוסף שהוא הסביר להם. אמר לו, אומר לו רב יוסף, אנא, הכי אמרי לכו. כן, רב יוסף כנראה נזכר, והוא אומר, לא, אני אמרתי לכם משהו אחר. לא שנה, אלא שיש מחיצה על זה ומחיצה על זה, שאז הגדול משתרי בגיפופי, והקטן לעומת זה נפרץ במלואו. אבל אם אין מחיצה לא על זה ולא על זה, מה פתאום? שניהם אסורים. דהיינו, מסביר רב יוסף, לא אומרים בכלל גוד אסיק מחיצתה. אני דיברתי, אומר רב יוסף, כאשר יש לך מחיצה מלגג, כן, איזשהו מעקה כזה שנמצא על הכל, ואז אני באמת מסתכל שאיפה שנקודת החיבור, החצר הקטנה פרוצה במילואה לגדולה. אבל מה פתאום? מעולם לא דיברתי על זה שלשיטת שמואל, מחיצה שאינה ניכרת, נגיד עליה גוד אסיק מחיצתה. אומר לו אביי, והדיורים אמרת לנו, אביי אומר, אני זוכר מפורש שאמרת לנו שזה קשור לדיורים. עונה לו רב יוסף, אי אמרי לכו, אם אמרתי לכם דיורים, אז אחי אמרי לכו, כנראה ככה אמרתי לכם. לא שנה אלא שיש מחיצה ראויה לדירה על זה, ומחיצה ראויה לדירה על זה, שאז הגדול משתרי בגיפופי, כן, שאז הגדול נהיה מותר על ידי המחיצה הזאת, ש... לצד החצר הקטנה, לגד הגג הקטן, היא הופכת להיות כמו פתח, והקטן לעומת זה נפרץ במלואו. אבל אם יש מחיצה ראויה לדירה על הגדול, ואין מחיצה שראויה לדירה על הקטן, במציאות כזאת, אפילו הקטן יהיה מותר לבני הגג הגדול. כי עד עכשיו בעצם אמרנו שבני הגג הגדול אסורים בגג הקטן, כי זה נחשב כמו חצר קטנה שלא ירווה אותם. אבל אם אין מחיצה בכלל על גבי הגג הקטן, אז מותר יהיה לבני הגג הגדול שלהם כן יש מחיצה לצאת לאיפה שהגג הקטן נמצא. דהיינו, איפה שמסומן הקו האדום, בעצם התבטלה מחיצה, וכרגע המציאות היא שיש מחיצה רק על הגג הגדול, ולכן מותר לו לצאת גם לאיפה שהגג הקטן, ששם בכלל אין מחיצה. למה? מה הייתה מה? כיוון דלא עבוד מחיצה, בגלל שבני הגג הקטן לא עשו מחיצה בכלל, אז סילוקי סליקו נפשיו מהכה. אז הם בעצם, בני הקטן סילקו את עצמם מהגוג, מהגג שלהם, ואחלי לבני גדול, והם מחלו בעצם בשימוש לבני הגג הגדול. כמו הדין הבא, דאמר רב נחמן, מי שעשה סולם קבוע לגגו, אז הוא הותר בכל הגגים כולם. אומר רשי, הוא הותר בכל הגגים, אפילו לשיטת חכמים, שהם אמרו שהגגות חלוקות ביניהם, בכל זאת, כיוון דעינו, כיוון שכל השאר לא עביד סולם, אז בעצם בזה הם הראו שהם סילקו את נפשי, או סילקו את עצמם, והם מחלו לאותו אחד שעשה סולם, שהוא יכול להשתמש לגבי על בכל שאר הגגים. מעניין לעניין באותו עניין, אמר רבי, מי שבנה עלייה על גבי ביתו ועשה לפניה דקה ארבעה, הותר בכל הגגים כולם. מסביר רשי, מי שבנה עלייה והקיף את כל גגו מחיצות לעלייה, והוא בנה דקה, כוונה פתח קטן שפתוח לצד שאר הגגים, הותר בכולם. למה? כי הוא גילה דעתו שהוא בעצם מחזיק בהם, הם כמו המרפסת שלו, והם שאר הבעלי הגגים לא הקפידו לעשות כן, אז זה אומר שהם מחלו לגביו. דהיינו באופן הבא, בעל הגג הקיצוני בנה פה את הגזוסטרה הזאת, כן, את הבניין הזה, ועשה פתח. זה אומר שהוא משתמש בכל שאר הגגות כמרפסת, ושאר האנשים בעצם מחלו לו כי הם מסכימים, והם לא עשו שום דבר כנגד מה שהוא עשה. אמר רבה, פעמים, דהיינו לפעמים, שהדקה היא דווקא לאיסור.
דהיינו, שאפילו לשיטת רבי מאיר, שהוא אומר שמשווה את כל הגגות רשות אחת, יכול להיות מציאות שדווקא אם אתה עושה פתח באותו מקום שבנית בעלייה הזאת, אתה תהיה אסור בשאג הגגות. אומרת הגמרא, איך היא דמי, איך מדובר? תשובה, דאבידה להדה תרביצה דביתי. רשי, שהוא פתח את הפתח לצד גינתו, ולעומת זו את המחיצה לצד כל שאר הגגים, הוא הניח סתומה, דהיינו באופן הבא. פתח את הפתח לצד גינתו, ואילו לכיוון של שאר הגג, הוא השאיר את זה סתום. ומה הטעם? דאמר, הפכנו דף, לניטורי תרביצה הוא דאביד הרשי, שהוא בעצם עשה את הדבר הזה, את הדקה הזאת, כדי לשמור על הגינה שנמצאת מתחתיה, ובעצם בכך הוא מראה שהוא סילק עצמו משאר הגגים. עד לכאן דף פייטט.